Konnichiwa. Hi, my name is Nir Bergman from Israel. I'm presenting the film Here We Are here in Japan. I wish I could be with you to promote the film and to see the reaction of Japanese audience to the film. Unfortunately, it's very hard right now because of the virus, because of the coronavirus, that you know, it's making us hard to travel. But the film is traveling, and I'm really excited that it's coming out in Japanese cinemas. And I wish you enjoy it. It's about a father and his son and their journey. And I think it's very emotional, but also very funny. And that's it. I hope you enjoy it. And kiyotsukete ne. נלך אליה? למה?全寮制の施設へ入所するはずだった息子を連れて二人きりの逃避行が始まる。あなたはどこで行くぞ？私は言ってた。זה יכול להיות ממש נחמד, לא? להכיר חברים בגיל שלך, לגור איתם. בסדר, מה שחשוב עכשיו זה להבהיר להם שהוא לא רוצה. עד מתי? אם יקרה לך משהו. אתה חושב שהם יאהבו אותו? שהם ידאגו לו? אני רוצה לעזור פארון, באמת. זה נשמע לי. למה לחפש את הפתרון שיהיה גם לך יותר קל ונוח? אורי! אורי! גבר. תביא את המים. די, גבר. סקאי ג'וגה קיוקן שי, נמי דשתה. קקגאי נונאי, אויה קונו קיזנה. גם ליאורון לא תמיד מאוד מרגיש. אתה פשוט יודע. 旅を経て父が下した愛あふれる決断とは、旅立つ息子へ。